הצדיק הקדוש רבי אלימלך מליז'נסק היה נוהג להתבודד ולשבת בחדרו בימים שמשה רבנו עלה לקבל את לוחות השניות, שזה היה בין ראש חודש אלול ליום הכיפורים. חסידיו ידעו שבזמן הזה לא מפריעים לו, אלא אם כן זה היה מקרה חריג ביותר. באותה תקופה היה בן של איש עשיר שחלה במחלת השיגעון, ממש הציג דיבורים שטויות מהפה שלו. הוא הביא את כל הרופאים לרפותו, אבל לא מצאו תרופה לנפשו. ידידו של העשיר אמר לו, תקשיב, איש אחד בשם רבי אלימלך מליז'נסק, תלך אליו, מה שמברך מתקבל. וכך הוא עשה, כשהגיע סמוך לעיירת ליז'נסק, הבן שלו פתאום פתח את פיו ואמר לו, אבא, תיתן לעני הזה צדקה. הוא היה המום, הרבה זמן הוא לא שמע מפיו של בנו משפט שפוי. הוא נתן באמת מטבע לעני. אני שאל אותו, לאן אתם הולכים? אנחנו הולכים לרבי אלימלך מליז'נסק, למה? אתה יודע, הבן חטף מחלת שיגעון, אנחנו הולכים אליו. הבן שלך בריא, תראה, הוא בסדר גמור, חבל הזמן שלכם, תחזרו. בפרט שהרב עכשיו בימים אלו הוא לא מקבל קהל, רק אם זה מקרה חריג ביותר. הבן שלך בריא. מה, הגענו עד לפה, לא ניכנס, בקש ברכה? הם המשיכו לליז'נסק, הגיע לעוזר של הרב, ביקש ממנו, אמר לו את המקרה החריג, הבן חטף מחלת שיגעון, אם הוא יכול להכניס אותם לרב. העוזר בדק עם הרב, אמר שיכנסו. נכנס לרב, הגיש את הפתק עם כל המקרה, ונתן לרב 12 זהובים. הסתכל הרב בחיוך ואמר, הבן שלך בריא, אבל תגיד לי, לאלימלך נותנים 12 זהובים, אבל לאליהו הנביא נותנים רק מטבע אחד.